היי לכולם, אני אסתר המלכה, אני מדריכה לציפורניים ושיווק העסק, ובסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך עושים אומברה בלאק ג'ל. שילוב של שני צבעים על אצבע אחת וטשטוש המעבר ביניהם. הצטרפו אליי אחרי הפתיח. אוקיי, אז בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך אני עושה את האומברה בלאק ג'ל, שזה בעצם מרבוב של שני צבעים, שהקו ביניהם באמצע הוא מטושטש. טוב, אז אני לוקחת שני צבעים שהלקוחה בחרה, ואני אתחיל מהכהם. אז אני מורחת רק חצי ציפורן בצבע הכהם. יותר מחצי ציפורן? אוקיי, ואז אני לוקחת את הצבע הבהיר ושמה בחצי שנותר. הצבעים כבר התערבבו, אז לפני שאני מכניסה את זה לבקבוק, אני קודם כל מנגבת אותו, שלא יארס לי כל הבקבוק. ואני אשים גם פה. עכשיו, בשביל לשלב ביניהם, אני לוקחת מכחולת ג'ל משיער טבעי, ומורחת את זה ככה, מטשטש את המעבר ביניהם. עכשיו מייבשת במנורה ועושה לזה שכבה שנייה. מה? זה יפה. לא, אני שקלת אם נעשות רק בשתי ציפורניים או בהכל. וואו. אהבתי. איך אני מתה על הדברים האלה. אולי נעשה גם פה ערבוב לזה. יפה. אני אומרת לך, אני אהבתי את הערבוב. יש לי איזה אפקט כזה... וואו. שלם. שכבה שנייה. אני שמה שוב על חצי ציפורן. עכשיו עם הצבע הבהיר יותר. ומטשטש את המעבר ביניהם עם המכחול. וזהו, שלב אחרון אני שמה את הטופ ללא ניטרול. כמובן שפה עשיתי שני שכבות, סגרתי כל שכבה גם בקצה החופשי. ולדעתי אין צורך ביותר משתי שכבות. אם אתם מרגישים שיש צורך ביותר משתי שכבות, אז תעשו עוד שכבה אחת. כמו שהסברתי, סוגרים הכל בטופ, וזה הכל. נסיים הכל ואני אראה לכם איך התוצאה יצאה. טוב, אז כדי להוציא את זה מבריק בצורה כזו, שזה יותר מבריק מהרגיל, אני שמה פה אבקת פנינה, שברגע שאני שמה אותה על כל צבע הוא מבריק בצורה כזו. אם אני שמה את האבקה הזאת על שחור, הוא יוצא כמו סגול כחול. אז פה זה מאוד מאוד נחמד לשים את זה על צבע כזה, הוא נותן לו הברקה יפה. בשביל לעשות את זה, ייבשנו את הטופ במנורה, תביא את שנייה. ייבשתי את הטופ במנורה, ובעצם על הטופ אני משפשפת את זה. ועליו אני שמה שוב טופ.
ככה זה יוצא. נעיף לו את האבק ונשים לו שוב טופ. אז זו התוצאה שיצאה לנו. ותודה שהייתם איתי בסרטון הזה. אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים שלי, אפשר בערוץ היוטיוב שלי, אסתר המלכה, או בפייסבוק ציפורניים אסתר המלכה. אפשר גם להצטרף לקבוצת הפייסבוק שלי, ממלכת ציפורניים, הקבוצה היא למקצועיות בלבד. אתם מוזמנות בכיף. נתראה בסרטון הבא. ביי!